יש אדם אחד רשע גמור. אתם מבינים את הפשט רשע גמור? לא יודע, עבר 700 פעם על כל התורה כולה. רשע גמור. רואה פלונית, חסודה כזאת, שומרת נגיעה, דברים פשוטים, חצאית. עכשיו הבן אדם, כולו עגילים, קעקועים, זה אין כמו אמא, 3 נקודות. הבן אדם בעייתי מקסימום. רשע גמור, אומרת הגמרא. אומר לה, ממי, את מוכנה להתחתן איתי על מנת שאני צדיק? מישהו יצא עכשיו מעתה. את מוכנה להתחתן איתי על מנת שאני צדיק? מה אומרת הגמרא? אתם מבינים, היית צדיקה, מהשערים. זה לא בבות, כאילו, מול המצלמות. ברחוב, בבלפור. אומרת הגמרא מקודשת. אמא, למה היא מקודשת? חכם נתי, אתה יודע? אומרת הגמרא, שמא ירר במחשבתו באמת להיות צדיק. וואו, הוא לא צדיק, אחי. שמע, בא לה טוב, נראית לו טוב בעין. אמר, בוא נעשה מהלך. שמא ירר בדעתו להיות צדיק מקודשת. כי הוא באמת צדיק עכשיו. דנים את האדם עכשיו, איפה אתה? היה את ישמעאל, עמד למות. ישמעאל יצאו ממנו כל הישמעאלים, כל הערבים. עמד למות. מלאכי השרת עושים מסיבה. למה? סוער. כאילו, הלך. אין יפו, אין טייבה, אין כלום. הוא הולך, אין איראן. וואי, איזה חיות לחיות ככה. חיים בבת ים כמו בשוויץ. כל המלאכי השרת רוקדים. יאללה, הנה, 40 חום, אכל קורונה, ישמעאל במדבר, אין לה רופאים, אין לה כלום לאגר. אומר להם, הקדוש ברוך הוא עצור. בן כמה ישמעאל? אמרו לו 13 וקצת, סיים בר מצווה עכשיו, עשה ברית. תגידו לי, הוא צדיק או רשע? וואלה, עכשיו צדיק. ואתה יודע מה הוא הולך לעשות? אתה יודע איזה גזרות הוא הולך לתת לבנים שלך? אתה יודע איזה חורבנות, איזה פיגועים נוראים? אומר למלאכים הקדוש ברוך הוא, כרגע מה הוא? צדיק או רשע? צדיק. אני דן אותו כצדיק. למה? באשר הוא שם.